חברים, אנחנו מוקפים. אין לנו צ'אנס. אז בוקר טוב חברים, כאן שר קליזו, וקודם כל אני רוצה לאחל יום קסום לכולם. יום מלא באנרגיות ווייב חיובי. איזה מוזר זה חברים לחזור לוולוגים למצלמה. אני... אני מתבלבל בעיקר. ככה זה אחרי הרבה זמן שאני לא עושה ולוג, אני מתחיל לדבר שטויות, אבל בסדר, אתם איתי, you feel me. כיף לחזור לצלם, אחרי הרבה זמן שלא צילמתי, עוד קצת ואנחנו מסיימים לצלם את התוכנית הטלוויזיה. כמו שאמרתי, ויצא לי כבר להתלונן ולחפור לכם, זה מאוד אינטנסיבי ומאוד מעיק לפעמים, אבל אין מה לעשות, יוצאים מזה רק דברים טובים. התוכנית הולכת לעלות בקרוב באות בידור ישראלי, והיא הולכת להתפוצץ. היא לא מדהימה! כן! היא לא מדהימה! אתה עייף. סוף אותי. כמו שאתם יודעים, אני לא יכול להגיד לכם בדיוק מה הולך שם ומה מצולם שם, אבל זו חוויה מדהימה. אני בטוח שאתם תהנו מהתוכנית הזאת. טוב, נקסט, חברים, לפני שבועיים קיימנו את המפגש צופים בגן יבנה, ואני חייב להגיד שהייתי מופתע מכמות הצופים שהגיעו, מכמות האנשים, זה היה לא נורמלי. חברים, אנחנו מוקפים. אין לנו צ'אנס. אין לי כל הצדק. כבוד, כבוד! שר קליזו! צהריים טובים לכל הוויברים! כמו שראיתם, אנחנו גם צילמנו את התוכנית טלוויזיה וזה היה די לחוץ. הייתי צריך לרוץ מפה, לשם, משם, לפה, ולא יצא לי באמת לתת יחס לכולם ולהצטלם, למרות שניסיתי ורציתי. עשיתי איזה 150 סלפים, זה לא אמיתי. דבר ראשון, אני מאוד מעריך את כל מי שהגיע ולקח חלק. דבר שני, מי שלא הגיע ורצה להגיע ולא יצא, אני מקיים מפגש צופים נוסף בשבוע הבא, כאן באור יהודה. בעיר שפה, היא נמצאת ממש פה, אבל על כל זה נדבר בסוף הוולוג, כי קודם כל, יום כיפור. מה שאתה להגיד על זה מתן יום כיפור? איך ישנת, תגיד לי? לא ישנתי בכלל. זה עדיין השפיע עליך? לא, זה חלום בלהות אחד גדול, זה מה שזה היה. לך מפה, לך, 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 לך. עוד כמה שעות נכנס יום כיפור, ואנחנו מתארגנים, כל אחד עושה מה שהוא צריך לעשות. Man's gotta do what a man's gotta do. ועכשיו נגלה מי נשאר איתי כאן בווילה. גל, אתה נשאר איתי? מה, לא, יש לי תוכניות. וואלה, קצר, מה איתך, מתן? אני אף מפה ברגע שאני יכול. למה? נעשה צחוקים, אחי, יהיה כיף להעביר את זה ביחד, אחי, ביחד, מתן. לא רוצה, עזוב אותי, אני עייף. זה בגלל אתמול, זה היה קטע בגלל אתמול. מתן ואני החלטנו לקחת אתמול פרי-וורקאוט. פרי-וורקאוט, תוסף שאמור לעזור במצב של חוסר ערנות ועייפות, בדרך כלל מורכב מכמה רכיבים, כמו קפאין, קריאטין, בטא-אלנין ועוד. לא נותן תוצאות לאורך הזמן, פרט להרגשה טובה, ערנות כללית ומרץ. אני לא מבין למה אתה מקריא לי את זה, אחי. אנחנו הולכים לקחת את זה עכשיו. לא, אנחנו לא הולכים לקחת את זה. כן, אנחנו הולכים לקחת את זה עכשיו. מתי קנית את זה, אחי? מה נסגר איתך? אחי, אני אמרו לי שזה דבר שהולך לתת לנו הרבה אנרגיה באימון, וזה נחוץ, וזה מגניב, ושווה לנסות את זה, אחי. אז אמרתי, למה שלא? ניקח את זה, אני ומתן ביחד. למה שלא? תנסה את זה לבד. תפתח את זה, תריח. זה לא כזה מהם, אחי, אני כבר בדקתי את זה. יש איזה ריח של... של בטא אלנין ועוד. של אפקת סוכר שלא יודעת מה לוז. אבל, שר, כפר עליך. אבל בשביל הוולוג, תעשה את זה בשביל הוולוג, אחי. אתה יודע שבסוף אתה תעשה את זה בשביל הוולוג. אני לא אעשה את זה. לוולוגים! ייי! אתה מרגיש את זה, מתן? לא מרגיש כלום, אחי. אתה נראה ערני יותר. אתה סתם הזרמת אותי. אתה מרגיש שונה, אחי? וואלה, לא. אני מרגיש כאילו בלעתי משחת שיניים, אבל חוץ מזה זה לא גורם להרגיש ערני יותר, זה גורם לי לשנוא אותך יותר. סתם, עבדתי עליך, זו הייתה אבקת כביסה. ונשארו לך מים לחיות. לא, לא, כתוב על האריזה שזה משפיע, אחרי 20-25 דקות, אמורים להרגיש ערניים יותר. אז ברגע שאתה מרגיש, מתן, אני אשמח אם תגיד לי. איזה אידיוט! היי! אח שלי, מה הולך? מה החתימה טובה, אח שלי? מה קורה, יובל? אני לא יודע אם רצה להביא לי כיף או שהיא רצה לחסום את המצלמה. סבבה, אני זורם. מי שחוסם אני מביא לו כיף. טוב, אני לא יודע מה המתן, אבל אני מפוצץ רוק. איך אתה תגיד לי? פש לי מלא ברוק. אני אמרתי לך שזה התופעות לב היחיד. יש לי בחילה אחי, והפש לי מלא ברוק. אני כבר 10 דקות לא עזז ואני עדיין מזיע, זה לא אמיתי. יהיה לאופניים האלה 3 ימים. מיציקה הפרה, אופן, את הולכת. ועם המזומנים, אני עושה כריך מזומנים. רוני חי במסעדה, סבבה? מה אכלתם? בוא נגיד לכם, כי אתם רעבים וזה לא יפה. די כבר, די, קצת מרחק פה, אי! רוני ישר בא לגל. מה אכלנו, אכלנו? אכלתי אותו, את המתוק הזה. בוא נשאר פה ואני אתן להם עוד תוכן. מתן מעלוז! יש להגיד לך משהו. אני מרגיש שלקחנו את הפרי-וורקאוט, והאנרגיה עדיין לא נוצלה במלואה, אתה מ�
מבין מה אני אומר? לא, אני לא מבין מה אתה אומר, סעד, תעזור אותי בשק. נו, בוא נעשה משהו, אחי. אחי, עזוב אותי אחד בלילה. תחשוב על הכיף, על חצי הכוס המלאה. לא, מה אתה? ליאן אמרה לי שהיא נוסעת למבוא, אתה מכיר? מה זה חדר בריחה? ענה יתמר. לא נשמור, עזוב אותי, נו, מה אתה רוצה? בוא נלך לשם. בוא נלך לשם, אחי. יהיה כיף, אחי. אפילו נוכל משהו, אחי. אפילו נוכל משהו, אחי. אל תנסה לפתות אותי עם אוכל. תראה אותי כבר, בוא נע, מה נסגר, אחי? הלכנו, לקחתי את הפרי-ווקאוט, עשיתי כל מה שאתה עוד... תראה כמה רוק יש לי יפה. אני עדיין מפוצץ סרוק, חברים, זה אמיתי, יש לנו ים אנרגיה. תן לי ללכת לשם. אתה יודע שזה ייגמר בקצר משירות למבוך. זה לא ייגמר בשום קאטפריים. אני שונא אותך. אני לא מאמין שזרמתי לך לשטויות האלה. מתי לא רוצה לבוא, אני מלשין עליו. מקווה שתפחדי יותר ממני. מה הסלוגן שלי? אתה יודע מה הסלוגן שלי? מה הסלוגן שלך? המבוך מפחד מליאל. אני גם מתחיל לפחד מליאל קצת. המבוך, דמייז, מפחיד, כמה שזה כיף. די! פעם ראשונה שלנו פה, אחי. היא אמרה לנו לבוא. כן, זה לגמרי היא, הכל היא. די כבר, די! יש לי קונספירציה, מתן, את רוצה להצטרף לקונספירציה, ליאל? הבן אדם הזה פה, האיש הנורמטיבי הזה לכאורה, בנה את המקום הזה בשביל להביא לפה אנשים, וזה כאילו, זה הסיפור כיסוי. זה מאפשר לו בעצם לחטוף אנשים בצורה הרבה יותר חלקה, אנונימית, קלאסית. מבינה מה אני אומר? שיהיה לכם אחלה ערב. יש גם משימות בפנים, אני אעשה לכם מסלול של VIP. יאללה, מדהים. אבל אתם חייבים לזרום. תראו איך הוא מכין את השם. משאב, משחיז את הסכינים. אני עומד עם הגב לפה, ככה שום דבר לא יפתיע אותי. פתאום יד מהגדר, אחי. תקשיב טוב, אני מתעלף. מה קורה, גבר? יאללה, יכול אותך. לא יודע למה הוא יותר מלחיץ. הוא, יש לו מבט, ולא שני הוא קם. הקימו את מייקל ג'קסון מהקבר. יש נורות אדומות במסלול, תראו אותם למעלה. אוקיי. תעקבו אחריהם, תלכו לאט. מי שמפחד ורוצה לצאת באמצע, שיצעק המבוך, נדאג להוציא את מי שצעק. לא, לא, לא יוצאים, אנחנו פוסים, לא. תקשיבי לי, מי שיוצא, משלם על כל האוכל של כולם אחרי זה. יש לנו דיל. אמא! ולא נוגעים בשום דבר שזז או נדלק, שאתם רואים שמתקרב אליכם. אוקיי? אוקיי, עכשיו, במידה ואני אראה שאתם, אתם תדעו מה יש לעשות. די, סער, זה לא הזמן, זה לא, הוא מדבר איתי. תקשיב רגע. צריך עוד על פרי-וורקאוט. אה, אתם על המשקה הזה? אנחנו על תמריץ. זה כזה, וואו! אני לא יכול לצלם בפנים, השאלה לנו בהצלחה ואנחנו נדבר אחר כך. אבל האמת, זה לא כזה השפיע עליי. טוב, חברים, זאת הייתה חוויה שאין לתאר. מדהים, מגניב, מפחיד, מלחיץ, מטריף, מגעיל, מבהיל, משפיל, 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 בעיקר משפיל. אנחנו מפחדים פחד אלוהים, וליאל, די! בובות! די! הרגע הזה שלקחו אותך, תקשיבי לי, טוב, את לבד הולכת שם, אני ומתן ביחד, אבל מתים לא מסתכלים, מה הם עושים לו שם? גם אני אומרת, מי בא להציל אותי? אני שומעת שתיקה, אני כזה... ואני אומר לו, תקשיב טוב, אם עוד דבר אחד קורה, אני צועק כמבוך. מתן, אל תדאג. בום, מסוך הזמנים, אבל נהנית. וואלה, כן. אז ככה חברים, כמו שאמרתי, בשבוע הבא אני מקיים מפגש צופים נוסף. המפגש עצמו יתקיים כחלק מאירוע לייב סיטי שקורה באור יהודה ביום רביעי הבא, רביעי וחמישי, 26-27 לתשיעי. אני בעצמי הולך להיות ביום רביעי, והמפגש הזה הולך להיות פשוט היסטרי. חוץ ממני, אל האירוע מגיעים אומנים נוספים כמו אנה זק, אליעד נחום, איתי לוי ועוד המון אומנים מוכרים ואהובים. לכל מי שלא יצא להגיע למפגש הקודם, זאת ההזדמנות להגיע למפגש הזה. הכניסה היא חינמית והולך להיות טירוף. וזהו, אני אשמח לראות אתכם, אני אשמח לפגוש אתכם. תבואו עם המון המון אנרגיות, כי אנחנו הולכים לעלות עם השיר החדש שלנו. אז שוב, ביום רביעי הבא, ב-26 לתשיעי, באירוע לייב סיטי שבאור יהודה, אנחנו ניפגש שם. שאלה ענק לסתיו דנינו, שהתחילה לעקוב אחרי, גם באינסטגרם, סתיו, תודה רבה שאת צופה. חברים, גם אתם רוצים לקבל שאלות, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם כמנוי, להפעיל את הפעמון ולעקוב אחרי, גם באינסטגרם, אנחנו משתלטים גם על האינסטגרם. יש שם תמונות, סטורי, סרטונים מצחיקים שחזרתי לעלות. חברים, העתיד כבר פה. כאילו, באינסטגרם. לסיכום, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם, ואנחנו ניפגש בפרק הבא, חברים, לאהבתכם.